לכאורה כן. תפר ל... כן. תתפוס את החוטים שיהיה בכנף, שלא ירד. לעשות איזה כיס ולשים בכיס תפר. לעשות כיס אתה מדבר? כן, אני אפור את זה. למה לפור? אני לא רוצה שזה יתרון. אבל הוא בשעה שהוא מתעטף, הוא רואה את הציציות? זה מוכבה? הבנתי, אבל זה מוכבה כאילו בכיס? עכשיו הוא לקח את הציציות, ואני אגיד את כל המורסה. יש פה כאן כנף, הוא פתח כאן, והכניס את כל הציציות הראשון. יפה, והוא סוגר את זה? לא, יש דין וראיתם אותו. גם אנחנו, שאנחנו לא מוצאים ציציות, הפוסקים כותבים, איפה הלך דין וראיתם אותו? בשעת הלבישה, בשעת העיתוף, אתה רואה אותו, זה מספיק. אבל לא, שעת לבישה, אני צריך לראות אותו, אבל אתה גם בשעת לבישה לא רואה אותו, אז מה עשינו בזה? רואים קצת מהקשרים, אבל החוטים, אני צריך לסמן בתוך כיסטים. לא, זה תרי"ג, גימטריה תרי"ג, זה הכל החוטים משמע. טוב, זה עוד עניין. לא, אם הוא יעשה כיס ויכניס אותו אחר כך, זה כן. אחרי שהוא לובש, הכניס אותו, זה אין לי בעיה. אבל שזה יהיה שם קבוע, איפה אנחנו ראיתם אותו? הרב עובדיה מוציא את הציצית שלו בשביל. לא. לא, אני אמרתי, בשעת לבישה יש עניין לראות. הרב עובדיה אומר שהציציות, שבלעדת את הסיפורים, צריך להוציא את הציצית. שאלו פה אם הרב עובדיה מוציא. דבר, שכח. מי? אין הלכה כזאת שבטלית קטן צריך להוציא את זה בשירותים. יש תשובות הרמב״ם שכותב במפורש, מותר להיכנס עם זה לבית הכיסא או בית המרחץ. כיוון שתשמישי מצווה, מותר להיכנס איתם לבית הכיסא. תשובות הרמב״ם מפורש, מרן מביא אותו להלכה ויורה דעה. אז מה? אפילו מציציות בחוץ, זה תשמישי מצווה. אז אפילו תשמישי, אלא מה? כדאי לחסות אותם, אבל זה שוב פעם, מידת חסידות. להגיד שסבא היה פושט את הטלית קטן לפני שהיה נכנס לבית הכיסא, זה סיפורים שאני לא מאמין לה. לא, אבל הרב אמר שהרב עובדיה כתב שצריך להוציא, נכון? איפה? אני לא ראיתי דבר כזה. מה פתאום זה? תשמישי מצווה. אה? בנקבק סיבות עלי. באבי העומר? באבי העומר הוא כתב שאדם ישכים. שאדם צריך להוציא את הציצית? טלית קטן? לא יודע. גדול, גם בגדול, גדול צריך להוציא נכון, וגם בגדול זה לא מעיקר הדין. מעיקר הדין, גם בטלית גדול, מתי כסת השירותים. רק מה, כיוון שזה לא נראה יפה, אז צריך להוריד אותו. אז מה, אז גם בטלית קטן אתה רוצה להוציא? טוב. הלאה. יש לנו בטליתות שלנו, בארבע כנפות יש לנו חתיכת בד שתפורה לזה, חתיכת בד ממשי. מה העניין שאנחנו שמים את כל ה... בארבע כנפות את החתיכת בד הזאת? צריך לדעת שזה לא ליופי באלמה, אלא יש בזה עניין הלכתי. והעניין הוא כך, אנחנו למדנו שהנקב של הציצית, יש לזה מקום, אמרנו צריך שזה יהיה בין 4 סנטימטר ל-6 סנטימטר. אם הנקב הוא פחות מ-4 סנטימטר מצד הטלית, או אם זה יותר מ-6 סנטימטר מהצד, הטלית הזאת פסולה. צריך שזה יהיה או בסנטימטר החמישי, או בסנטימטר השישי, זה המקום של הנקב. אלא מה? יש נידון, עכשיו מה קורה עם הטלית? הרבה פעמים קורה שהציצית נמשכת, החור נקרע. כן, החור ירד. נגיד עכשיו נשאר משפת הטלית עד החור 2 סנטימטר בלבד. הטלית הזאת כשרה או פסולה? להלכה מרן כותב כשר בלכתחילה, מהודר. למה? כל הקפדה שהחור יהיה אחרי 4 זה נאמר על שעת עשייה, ועשו להם ציצית על כפי בגדיהם. אבל כאן שבשעת העשייה זה היה בסדר, רק אחר כך נקרא, אומר מרן השולחן ערוך, הטלית הזאת כשרה למהדרין ולא צריך לתקן. מה שכן, כן מומלץ לתקן, למה? כי אחר כך כשתרצה להחליף את הציצית, אז אתה תהיה בבעיה, לא תוכל להטיל, אתה צריך קודם כל לתפור. אז תקדים רפואה למכה, תתפור את זה כבר מעכשיו, אבל
עכשיו בשביל הטלית הזאת אותו דבר עם הקצת ראה התרנגולת אומר הביאור הלכה אפילו נשאר חוט אחד שתיים ההלכה שהטלית הזאת קשרה אפילו שאין פה שיעור של 4 סנטימטר אין שום יש אנשים שהם יודעים הלכות ככה מלמעלה יודעים קצת מושגים אז הוא שמע בשיעור פעם שיש לנקב שיעור צריך שיהיה יותר מ-4 סנטימטר מחר מחרתיים הוא יראה אותך הולך עם נקב קרוע הוא יגיד אתה רואה זה עם הארץ ואיך ברכות לבטלה הציצית שלו פסולה אומר מרן בשביל שלא יהיה פתחון פה לעמי ארצות כדאי לשים סביב הנקב חתיכת בד לשריין גם את מקום הנקב וגם את שולי הבגד מימין ומשמאל כדי שלא יקרא שלא יפתח את הפה אותו אדם שימו לב טוב, זה דינה דה גמרא שזה כשר. זאת אומרת שזה כשר למהדרין, זה אפילו הלכה שאין בה מחלוקת. אפילו אחרי, אנחנו חוששים ללעז, שלא ידברו. ולכן אני צריך לשים את ארבע כנפות. זה הטעם העיקרי למה שאנחנו שמים את כל החתיכות משי בכל הארבע כנפות. עכשיו כך, שימו לב טוב. זה שאנחנו, יש עוד טעם שכותב אותה מגן אברהם בסימן תתוו, נגיע לשם, נראה את זה כבר, לא משנה. יש בעניין הזה, ממה שאנחנו שמים בארבע כנפות את חתיכת בד הזו, צריך לדעת שזה מוריד מהעידור של הטלית, ואפילו אחרי אנחנו נוהגים להקל בזה ולהניח, אני אעדיף לשמור על הנקב במקום ולהוריד מהעידור, כי כדי שלא ידברו זה יותר חשוב. למה זה מוריד? שהוא סבר שזה פסול. למה פסול? אומר הרב, אני צריך שהציציות, התורה אומרת, על כנפי בגדיהם. ציצית צריכה לגעת בבגד. ברגע שבאת ושמת בד באמצע, זה חוצץ, ולכן זה לא על כנפי בגדיהם, זה מעל די מעל ופסול. מאיפה הוא מביא ראיה? מה? שנייה, שנייה. אומר המהר"ם מרוטנבורג, מאיפה ראיה? חליצה. יש ארדליים. עכשיו יש בחורף. אנשים שנכנס להם מים לנעליים, נכון? תודה. מה הם עושים? הם שמים ארדליים, נכון? על הנעל. זה על הנעל, לובשים עוד נעל עליונה. יפה. ביבום, באה היבמה, חלצה את הנעל העליונה. חלצה ליבם את הנעל העליונה. כשר או פסול? עומד הגמרא ביבמות, כתוב, וחלצה נעלו מעל רגלו, מעל, ולא מעל דה מעל, וחליצה פסולה. אומר רבנו תם, אותו דרשה בציצית, כתוב על כנפי, שנייה, רגע, רגע, שנייה, רגע, רגע, לאט לאט. אומר, זה, בציצית גם כתוב על, אז אני דורש, ולא מעל דה מעל, ולכן זה שאתה בא, ואתה שם את החתיכת משי הזאת, כיוון שפה החוטים לא נוגעים בבגד, זה חציצה, ולדעת מהר"ם מרוטנבורג, זה פסול. בא מרדכי ודוחה אותו בשתי ידיים. אומר מה פתאום זה תפור שמה בחליצה זה נעל מעל נעל הנעל העליונה לא תפורה לתחתונה אז זה חוצץ אבל פה ברגע שזה תפור זה נהפך להיות חלק מהבגד ודאי שזה לא חוצץ אומר זה חילוק פשוט וברור שהרי גם בחליצה אם יש לנעל ביטנה והיא תפורה לנעל הגמרא אומרת שהחליצה הזאת קשרה כי זה חלק מהנעל גם פה אותו דבר לכן המסקנה של המורדכי אומר לא יכול להיות שמהר"ם מרוטנבורג אמר דבר כזה זה שמועה שהיא לא נכונה בשמו ומה? נכון לכן עושים נעל מיוחדת כדי לא להיכנס לכל אחד יביא נעליים ונתחיל לדון דיונים לכן אומרים רוב הראשונים להלכה כנף ששמתי פה בגד זה לא חוצץ זה בסדר גמור למהדרין מן המהדרין לכן אמרנו, לדעת מהר"ם, הטלית הזאת פסולה, למרות זאת אנחנו לא חוששים לשיטה הזאת, אני מעדיף לשמור על הכנף בשלמות. זה דבר ראשון. בעיה שנייה שיש לנו, זה האורחות חיים. האורחות חיים סובר גם כן שהכנף הזה פוסל, לא במקרה של ציצית שלנו, שהציציות החוטים הם מצמר, אלא כשהחוטים הם מצמר גפן. הרי חוטי הציצית, לא חייב שיהיו מצמר. אתה יכול לעשות חוטים ממשי, מפשטן, ממה שאתה רוצה. פשטן הוא היה בזה בעיה של כליים, אבל אני מדבר, משי, צמר גפן, כותנה, כשרים לעשות בהם ציצית. אלא מה?
ברגע שאתה עושה את החוטים ממשי, אתה חייב גם שהבגד יהיה ממשי. כי הדין הוא שחוטים משאר מינים שקשרים, אינם פותרים אלא במינם. לומדים הכנף, מין כנף שהציצית יהיה ממין הכנף. רק צמר ופשתים, ציציות מצמר, פותרים בכל סוגי הבגדים. אבל בצמר גפן או משי, אינם פותרים אלא במינם. אז בוא, עכשיו יש לי ציצית מצמר גפן. יש לי תלית מצמר גפן. מה הדין של התלית הזאת? קשר למדרין, נכון? באת ודחפת פה את זה, זה המשי. הכנף הזה פה, שמת משי, נכון? מה עשית פה? עשית קצר, למה? הציציות, צמר גפן, והנה הכנף, משי, אומר, ארוחות חיים, פסלת את התלית. אז גם פה זה לא מוסכם, אומרים לא, כיוון שזה תפור, יפה הולכים אחרי העיקר הבגד בתלית, ולא זה, בסדר, זה המחלוקת בין הראשונים. לכן להלכה פוסק מרן השולחן ערוך, ש... יש לנו בזה מחלוקת, וההלכה כדעת המקלים וכן נהגו. וכמו שאמרנו, המנהג הוא להקל מהטעם שאמרנו, אני אעדיף לשמור על החוזק של הנקב, למרות שזה קצת מוריד מהעידור, והעיקר שלא יצא לעז על אותו אדם. יש עוד דבר שיש לנו היום, מי ששם לב בציציות של האשכנזים, תלית קטן, ידוע, האשכנזים עושים שם שתי חורים בצורת צירי. אצלנו הספרדים לא חב"ד. חב"ד זה סיפור אחר. חב"ד, מה שדיברנו שבוע שעבר, זה סיפור אחר, שנייה אחת. הטלית קטן של האשכנזים זה צירי, ובטלית גדול הם עושים חור אחד. אצלנו הספרדים, גם טלית קטן, גם טלית גדול, חור אחד, יש פה שתי שאלות. דבר ראשון, מה המקור של המנהג של האשכנזים שעושים שתי חורים? דבר שני, למה הם עושים את זה רק בטלית קטן ולא בטלית גדול? התשובה היא כך. המקור לכל המנהג הזה לעשות צרה, זה מארי אבואב, רבי יצחק אבואב, בשם בעל העיתור, הוא חידש את הדין הזה. בעל העיתור, אחד מגדולי הראשונים, הוא כותב כך, יש מדרש שאומר, ספרי, אומר, התורה דורשת, כותבת לנו, על ארבע כנפות כסותך, אומר המדרש, ארבע ולא שמונה. הוא מפרש, מה הכוונה ארבע ולא שמונה? זה מדרש סתום. אומר ככה, ברגע שאתה עושה חור אחד, ואתה מטיל ציצית בצורה כזאת, אז זה לא טוב. למה? זה נראה כאילו הטלת בכל כנף שתי חוטים. למה? את זה אתה רואה גם מקדימה, גם מאחורה, נכון? אז זה שתיים. אתה רואה אחד? בעל העיתור אומר לך לא, זה שתיים. אז זה, לכן, איך אני פותר את הבעיה הזאת? אני עושה שתי חורים, ואז אני מוציא את כל הציצית מצד אחד, צד אחד אתה לא רואה כלום, אתה רואה אותו רק מצד אחד, זה ארבע ולא שמונה. זה אומר, מה שאנחנו עושים, זה שמונה. ואומר המדרש, תלית כזאת פסולה, למה? התורה אמרה ארבע ולא שמונה, ואתה עושה שמונה. אז לפי דעת בעל העיתור, הציצית שלנו פסולה. רק אם אתה עושה שתי חורים, הציצית הזאת כשרה. זה חידוש של בעל העיתור, כך הוא הסביר את דברי המדרש. אבל... החידוש הזה לא התקבל על כל הראשונים, אף אחד מהראשונים לא כתב את החידוש הזה. אומר הבית יוסף, פוק חזה מה יעמד דבר, מנהג שכל ים ישראל לעשות חור אחד. ואדם שבא להחמיר על עצמו, אומר מרן, אינו מן המחמירין אלא ממתמיעים וחיישי אינן ליוהרה. וכך מרן פוסק בשולחן ערוך שעושים חור אחד בלבד. וזה המנהג שלנו הספרדים עד היום הזה, גם תלית קטן, גם תלית גדול, עושים חור אחד בלבד. אלא מה? הבעיה שלנו הספרדים זה לכאורה עם המנהג של רבנו ארי. רבנו ארי בשאר הכוונות, מערך הוא מספר שבתלית קטן היה לו שתי חורים. זאת אומרת שלפי הקבלה יש עניין בתלית קטן לעשות שתיים. אז אנחנו הספרדים צריכים לנהוג כדעת רבנו ארי, אבל מי שהציל את המצב זה מהרש ויטל. רבנו שמואל ויטל, הבן של מערכו, הוא מספר שם בהגעות שלו על שאר הכוונות, שאביו המערכו היה לובש תלית, גם בתלית קטן, חור אחד. אומר רבן ישחי, איך זה נגד רבנו ארי? אומר רבן ישחי, מסתמה שהוא שמע מפי רבנו ארי, שלפי הקבלה אין בזה עיכוב, אם יש חור אחד או שתי חורים, שניהם אותו דבר. ולמה רבנו ארי נהג לשים שתיים? כיוון שידוע שרבנו ארי היה מקטנותו
הוא היה אשכנזי, אז הוא השאיר את הטלית שלו שתי חורים. אבל מארחוש היה ספרדי, היה לו חור אחד, אז השאיר חור אחד. זאת אומרת שגם לפי הקבלה אין עניין לעשות שתי חורים, אז המנהג שלנו, הספרדים, אומר הבן איש חי, מנהג המקובלים. יש שאלה ששלח הבן איש חי לרבי אליהו מני בחברון, אמר לו, תודיע לי מנהג החסידים בבית אל, איך נוהגים, שתי חורים או חור אחד? אמר לו, הם נוהגים חור אחד. אומר הבן איש חי, אם כך, מסתמה, כך נהג רבנו הרשש, כי ישיבת המקובלים בית אל, כל המנהגים שלהם שם, זה על פי דעת רבנו הרשש. אז אם כן, גם הארחו, גם הרשש, לבשו חור אחד, אם כן, המנהג שלנו הספרדים, שריר בריר וקיים. באים, בא הבח, והוא חולק על מרן השולחן ערוך. הבח כותב, מה הבעיה שלך הבית יוסף? הוא מיישב, איך ליישב אותו? ואומר, מה הבעיה של הבית יוסף? חיישינה ליוהרה. אומר, אין בעיה, עשה פשרה. תעשה את זה בתלית קטן, מתחת לבגדים, אז אין בעיה של יוהרה. תלית גדול, תשאיר חור אחד. תלית קטן, תעשה שתי חורים. ודברי הבח העתיקו את זה כל האחרונים, מלפני 350 שנה עד הדור שלנו, כולם דור אחר דור העתיקו את זה. אלא מה? המנהג הזה לא התקבל אצל כל האשכנזים. המשנה ברורה כותב, בפולין עושים שתי חורים, אבל בהונגריה, בארצות אשכנז, לא עושים, עושים חור אחד. כך שגם אצל האשכנזים יש כאלה שתיים, יש כאלה אחד, לא משנה. על כל פנים, האשכנזים שבתלית קטן נהגו לעשות שתיים, אז אמרנו, המקור, מארי אבוה בשם בעל האיתור, לפי דברי המדרש, ולמה לא בתלית גדול? המקור לזה, בדעת הבח, כדי שלא יהיה בעיה של יוהרה. אז זה הלכה לבני אשכנז, אבל אנחנו הספרדים, כמו שאמרנו, נוהגים כדעת מרן וכדעת תלמידי הארי, שלא חוששים לכל השיטה הזאת. אנחנו ממשיכים הלאה, סימן י' סעיף א', כותב מרן ציצית שעשן אינו יהודי פסול, דקטיב, דבר בני ישראל, הפוקו אינו יהודי והאישה כשרה לעשותן. אגב, יש מחמירים להצריך אנשים שיעשו אותן, וטוב לעשות כן לכתחילה. אז יש לנו גמרא במנחות בדף מבית. הגמרא שם דורשת שגוי שעשה ציצית פסול, מה פירוש? אני עכשיו יש לי מפעל לייצור תליתות. כן, יש פועלים ערבים, מנהג המדינה להעסיק פועלים ערבים, לא? אני רוצה להושיב אותם שהם יקשרו את הציציות. הם יטילו את הציצית, את החוטים, יכניסו את זה לציצית, וגם הם יקשרו את כל הקשרים. אומרת הגמרא, ציצית פסולה, למה? כתוב, דבר אל בני ישראל ועשו להם ציצית, בני ישראל להפו כגויים, גוי שהטיל ציצית בבגד פסול. למה גוי שהטיל בבגד פסול? אומר רבי עקיבא איגר, אין לזה טעם, זה גזרת הכתוב. זאת אומרת, אני לא אומר שהטעם הוא משום שגוי לא יודע לכוון לשמה, לא, גם אם גוי כיוון לשמה, זה לא עוזר כלום. לכן אומר מגן אברהם, גם אם נאמר שישראל גדול עומד על גביו, ואומר לו, תגיד בפה לשם מצוות ציצית, לא עוזר כלום. למה? כי הוא גוי, זה גזרת הכתוב, וכך פוסקים כל האחרונים. לכן, ההלכה היא שגוי, אי אפשר לתת לו לשים ציציות. מה שכן אפשר לתת לגוי, זה דבר אחד. אתה יכול להטיל, אתה יהודי, תכניס את הציציות לבגד, ותקשור חוליה ראשונה. זה הקשרים הראשונים, פלוס החוליה הראשונה, יש כאלה עושים 10, יש כאלה עושים 7, קשר, שתי קשרים תחתונים, זהו. מהתורה, ציצית הזאת תקשרה. בכל ארבע כנפות תקשור בצורה כזאת, זה תלית שהיא קשרה לברכה. מכאן ואילך, תן לגוי שיעשה את שאר החוליות, אין בעיה. למה? כל שאר החוליות שאנחנו עושים, זה למצווה מן המובחר. גם ב-39 קריחות וגם ב-י' כו' כ', הכל רמז לשם השם. אלה שעושים 7, 8, 11, 13, זה כמניין שם השם אחד. יפה. ואלה שעושים י' כו' כ', זה שם השם. אבל כל זה רמזים יפים למצווה מן המובחר. לכן, זה הדרך היחידה לתת תלית לגוי. אתה רוצה לחסוך כוח עבודה, לחסוך כסף, אין שום בעיה. תעשה את החוליה הראשונה, החוליה שנייה ומעלה, תן לגוי לעשות, הנה חנמש שהטלית הזאת תהיה קשרה בלכתחילה. זה הדין לגבי גוי. דין שני, אומר לנו מרן,
לגבי נשים, אני רוצה לתת לאישה שהיא תטיל ציציות בבגד. יש לנו בזה מחלוקת גדולה בראשונים, האם היא יכולה או לא. להלכה, מעיקר הדין, נשים כשרות להטיל ציצית בטלית. אבל לכתחילה כדאי להחמיר שאישה לא תטיל ציציות בבגד. והסיבה היא כך. יש לנו רבנו תם. רבנו תם סובר שאישה לא יכולה להטיל ציצית בבגד כיוון שהיא לא בר חיובה. מה הכוונה אישה לא בר חיובה? אישה שלובשת בגד של ארבע כנפות בלי להטיל ציציות. עוברת על איסור? למה? יפה, אישה לא חייבת. אומר רבנו תם, כמה שאישה לא חייבת במצוות ציצית, היא גם לא יכולה להטיל ציציות בבגד, כמו לגבי כתיבת ספרי תורה, תפילין, מזוזות. הגמרא דורשת בגיטין בדף ממהי, וקשרתם וכתבתם. כל שישנו בקשירה, ישנו בכתיבה. אם כן, נשים שאינה בקשירה, אינה בכתיבה. אומר אותו דבר גם למצוות עשה, שהזמן גרמה שנשים פטורות, אם אישה באה, ועשתה, בנתה סוכה, קשרה לולב, קשרה ציציות, הציצית, הלולב והסוכה, פסול. זה דעת רבנו תם, גם מהרה מרוטנבורג מחמיר בזה שאישה לא תלציץ ציצית בבגד, אבל שאר הראשונים חלקו עליהם, דעת התוספות, הראש, הגאות מימוניות, ועוד שאישה קשרה בלכתחילה להטיל ציציות. כל מה שקיים עליהן בסתם שאישה לא יכולה לכתוב, גזירת הכתוב רק שם. אבל בשאר מצוות עשה למרות שהיא לא בר חיובה, יכולה בלכתחילה לעשות אותה. הם מביאים לזה כמה ראיות. ראיה ראשונה מגוי, אתה לומד, גוי, פסול מלהטיל ציצית, דבר על בני ישראל ולא גויים, אבל היהודיה היא בני ישראל, משמע שהיא קשרה. דבר שני, יש גמרא בסוכה בדף ח', כולם מכירים את זה. סוכת גנבח, כשר. מה ראשי תיבות גנבח? יפה, גויים, הלאה. נשים, בהמה כותים, כשר. אז הנה כתוב במפורש, אישה שבנתה סוכה, כשר, קושיה גדולה, לשיטת רבנו תם. יש לזה יישובים, לא משנה, הכל פנים, זה שתי הראיות העיקריות שהביאו שאר הראשונים נגד רבנו תם, ולכן אומר מרן בית יוסף, המסקנה היא, ההלכה כדעת רוב הפוסקים, שנשים כשרות להטיל ציציות בבגד, מכיוון שגם הם רוב וגם הטעם מצד הסברה זה הרבה יותר, הטעם שלהם הרבה יותר מסתבר, וזה מה שמרן פוסק, שנשים כשרות בלכתחילה להטיל ציצית בבגד. אלא מה? בא הרמה ומחמיר. הרמה אומר לו, לכתחילה תטיל ציצית בבגד דווקא על ידי גברים. למה? יש מהרם מרוטנבורג שמחמיר, ידוע, האשכנזים חוששים מאוד לדעת מהרם מרוטנבורג. הרבה ממנהגי אשכנז מבוססים על מהרם מרוטנבורג, לכן אומר, כיוון שמהרם מחמיר, לכתחילה כדאי להחמיר, אבל בדיעבד. אישה שהטילה ציציות בבגד, הבגד כשר לברכה. מה שמעניין פה, שפוסקי הספרדים, בן איש חי, כף החיים, גם סבא בהליכות עולם, שלושתם מחמירים ואומרים, הלכה, לכתחילה כדעת הרמה, לא כמו מרן. לכתחילה, אישה לא תטיל ציציות בבגד. כן? הלמה, איפה הלך מרן? כל מקום אתה צועק, מרן, אפילו לכתחילה. איפה הלך פה מרן? התשובה היא כך, דבר ראשון פה זה מצוות עשה מהתורה ואני יכול להחמיר בין הכלם. אז למה לא להחמיר? דבר שני, פה יש לי בעיה של ברכה, זה לא סתם מצווה, זה ברכה. אז נכון שמרן סובר לכתחילה ואני יכול גם לברך על זה, אבל בכל מקום אתה פוסק סבל נגד מרן, נכון? אז לפחות פה לכתחילה אני אומר מן הראוי לא לתת לאישה, אבל שוב פעם, כל זה רק ממידת חסידות. מעיקר הדין, ההלכה היא שנשים כשרות להטיל ציציות. אני שמעתי שבני שרים בהגנה 1-2, זה קשה, זה הוא טעה, מה, בלי כריכות? בלי כריכות. לא. או זה קשה, שני כריכות, שני כשרים? לא. אז הוא טעה. צריך כריכות. יש מחלוקת. לא. חייב כריכות. חייב כריכות, בלי כריכות אין דבר כזה. לא, חייב חוליה ראשונה. חוליה ראשונה זה מהתורה. חוליה, התורה, מה גדילים תעשה לך? מה זה גדילים? שיהיה גדול, שיהיה קשרים וזה. יש מחלוקת, כתוב חוליה עם קשרים. קשר, קשר דאורייתא. השאלה איזה קשר? העליון או תחתון? זה מחלוקת בראשונים. אז אומר הביאור הלכה, תחמיר, גם עליון, גם תחתון. טוב. אז כמה החוליה, כמה כריכות? לא משנה, כמה שאתה רוצה. שתיים? זה אין לזה שיעור. אמרתי, יש כאלה נוהגים 10, יש כאלה נוהגים 7, תעשה מה שאתה רוצה, העיקר שיהיה חוליה. טוב, הלאה, עכשיו
אני שואל אתכם שאלה, לכתחילה, אני עכשיו רוצה לתת את הטלית הזאת לאישה, יכול לתת או לא? כתחילה לתת, יפה, בדיעבד, אם היא כבר הטילה את כל ארבע ציציות, כשר, טוב. אתה שואל אותה, עכשיו אישה, זה לא דווקא אישה אשתך הנשואה, גם רווקה, מגיל 12 ומעלה, יפה, זה אישה, טוב. עכשיו אתה שואל אותה, תגידי לי, את אמרת לשם מצוות ציצית? לא אמרה. מה? אם לא אמרה. ככה אתה מדבר על אנשים שלנו? ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אם לא אמרה לה, אתה כלום. לא, אנשים שלנו, ברוך השם, למדו בבית יעקב, יודעות הלכה, והיא אומרת לך, אמרתי לשם מצוות ציצית. נאמנת או לא? עד אחד נאמן בייסורין, לכאורה החזקה הזאת קצת הוראה בזמננו, לא? או, זה התשובה. אתה סומך על האישה בדיני איסור ויתר? יפה, מצוין. אז כמו שאתה סומך עליה בכל דיני איסור ויתר, גם פה אתה סומך עליה שמסתמה עשתה את זה לשמה, כך פוסק המשנה ברורה. בסדר? אז נאמן את האישה לומר עשיתי לשמה, אז לכן אומר המשנה ברורה, אני בדיעבד מכשיר את זה אפילו שאין גדול עומד על גבה. בסדר? זהו. אבל מה? צריך לדעת שכל מה שלמדנו עכשיו, שלכתחילה צריך להחמיר, שאישה לא תטיל ציציות, זה חומרה בעלמא, מידת חסידות, זה לא עיקר הדין. ולכן במקום צורך ודאי שאפשר להקל בזה לכתחילה, כי דעת מרן שאישה יכולה להטיל בלכתחילה. בוא נביא דוגמה. הרבה פעמים קורה, זה קורה לכולנו, שהציציות במשך הזמן מתבלות וזה נקרא. עכשיו מה קורה? האורך של הציצית, כמה צריך שיהיה לכתחילה האורך של הציצית? כמה? כמה אמרת? 36? מאיפה הבאת? לא. אה? לא. לא. למדנו את זה פה, אורך הציציות 24 סנטימטר. לכתחילה, י' ב' גודלין, זה 24 יחד עם הקשרים מהקשר העליון. אני סופר, צריך שיהיה 24 סנטימטר. יפה. עכשיו מה קורה כשיש לי כמה חוטים שנקראו? בוא נגיד, כל החוטים נקראו. בסדר? אין לי 24 סנטימטר. כשר או פסול? מחלוקת, מחלוקת הפוסקים, להלכה זה כשר. כשר ואפשר לברך על זה. למה? יש כמה מחלוקות. יש דעת הרמב״ם שמספיק 8 סנטימטר. דעת הרמב״ם מספיק 4 גודלים באורך שזה 8 סנטימטר. אלא מה? מרן לא פסק כך. מרן פסק י"ב גודלים. אז אני אומר שמהלכה כדעת הרמב״ם שמספיק 8. וגם אם תמצא לומר שצריך 24 סנטימטר, שמהלכה כדעת רבי חיים פלאג'י, שזה לא לעיכוב ה... אז יש לי פה ספק סקה להקל, לכן אני אומר ציצית, שכמה החוטים שלה נקראו, גם אם לא נשאר 24 סנטימטר, ההלכה היא שהיא קשרה, אלא מה? יש אומרים שזה פסול. דעת הפרימגדים, אמר מור, קנית תלית צמר עם כל ההידורים, שילמת על זה הרבה מאוד כסף, שיהיה מאדרין מן המאדרין. פתאום בא הסיפור של האורך של הציציות, והציצית שלך כבר היא לא מאדרין. זה בדיוק שאתה לא יכול לקרוא לו מאדרין, נכון? ציצית שהתרת אותה מכוח ספק סקה, זה לא מאדרין. אז בהקדם, אתה צריך להחליף אותה, נכון? על אתרוג אתה משלם 400-600 שקל, נכון? על אתרוג מהודר. אתה רוצה להיות תמיד מהמאדרין מן המאדרין, גם בחנוכה. אז מה קרה פה? אתה מוותר לעצמך. אלא מה שקורה, אין לנו זמן לשבת ולקשור ציציות, נכון? יפה. אז מה תעשה? אם לאשתך יש זמן, תושיב אותה, שהיא תקשור. לא קרה כלום. אני אעדיף שתוותר על החומרה להטיל ציציות על ידי אישה, מאשר שתלך עם ציציות פחות מ-24 סנטימטר. שם, אלה שסוברים שזה פסול, השיטה שלהם היא הרבה יותר מבוססת מאשר שיטת רבנו תם, ולכן פה, במקרה הזה, תוכל לסמוך על עיקר הדין. יש גם דוגמה אצלנו בבית. אבא עליו השלום לא היה לו זמן לשבת ולקשור ציציות. אצלנו מי שהיה קושר ציציות זה אמא עליה השלום. גם לנו הילדים וגם לאבא, היא הייתה קושרת את ציציות. למה?
אבא לא היה לו זמן, כל היום לומד תורה, שיעורי תורה, אז לכן הוא שמח על עיקר הדין שאישה כשרה. שוב פעם, כל מקום כפי עניינו, כל דבר צריך לשקול לגופו של עניין, אבל בגדול, כמו שאמרנו, אם יש לך אפשרות לעשות את זה על ידי איש ולא על ידי אישה, זה הדבר הטוב ביותר. הלכה נוספת לגבי קטנים. אני עכשיו רוצה להושיב ילד קטן, יש אדם. אז יש היום, שמעתי שהושיבו בנות סמינר לעשות ציציות. בסדר, אין שום בעיה כי אין עכשיו, תגיד לבחורי ישיבות, במקום לשבת ללמוד יקשרו ציציות, אז תיתן לבנות סמינר, למה לא? אלא מה, יש נידון לגבי ילדים. ילד, בוא נגיד שהגיע לגיל מצוות, הוא עכשיו מטיל ציציות בטלית של גדול, לא בטלית שלו. האם רשאי לעשות כך או לא? התשובה היא, קטן ואישה זה אותו דבר בדיוק. מי שפוסל אישה, רבנו תם, למה הוא פסל אישה? כי לא בר חיובה, אותו דבר גם קטן. הוא לא בר חיובה, אז לפי דעתו, פסול. רוב הראשונים שמכשירים אישה יכשירו גם קטן, אפילו שהוא לא בר חיובה יכול להטיל ציציות. אז אם כן יוצא להלכה ולמעשה, לדעת מרן, קטן כשר להטיל ציציות לכתחילה, לדידן אנחנו נחמיר בזה כפי דעת הרמה, שהחמיר באישה, אם כן הוא הדין בקטן, אז לכתחילה אנחנו לא נותנים לילד קטן להטיל ציציות בבגד, אבל בדיעבד, אחרי שהילד הקטן הטיל ציציות, הטלית הזאת כשרה לברכה, איך אתה מברך? לפי רבנו תם, הציצית פסולה, לא? למה לא תגיד סבל? יש גם הרם רוטנבורג שהוא אמר לו להטיל. למה אתה לא אומר סבל? יפה מאוד. זה מחלוקת במצווה ולא בברכה. ודעת מרן שאפשר לברך, אז אנחנו מברכים. אבל מה? כמובן זה רק בדיעבד. עכשיו פה שימו לב טוב. אנחנו השווינו את הקטן לאישה. יש דבר אחד שהקטן לא דומה לאישה. באישה, אחרי שהטילה ציציות בבגד, אמרנו, אתה שואל אותה, כיוונת לשמה או לא? אמרה לך, כיוונתי לשמה נאמנת, נכון? לא צריך גדול עומד על גביה. קטן לא נאמן. קטן, בשביל להכשיר את הציציות הזאת בדיעבד, אני צריך גדול עומד על גביו. אם לא, אני אומר, מסתמה, אין בו דעת לכוון לשמה. זה ההבדל, תפילת כלים, שוב פעם, דורייתא דרבנן. יפה? אז בדורייתא לא נאמן, דרבנן נאמן. אז גם פה, הוא חייב פה, גדול עומד על גביו, שהוא אמר מפירוש שהוא מכוון לשם מצוות ציצית, אומר המשנה ברורה, רק בחי גוונה אני אוכל להכשיר את הציצית הזאת בדיעבד. הלאה וכי, אומר המשנה ברורה, תתיר את כל הקשרים של הציצית ותטיל אותם מחדש. גדולה עומדת על גביו, למה לא? העיקר אני יודע ש... אני צריך פה גילוי דעת שהוא עשה את זה לשמה. שהוא אמר בפה לשם מצוות ציצית. מה אכפת לי מי יקריא לו? לכאורה, מה ההבדל בין גבר לאישה? אני לא ראיתי בחילוק הזה בפוסקים. אה? שואלים אותה אם נאמרת להגיד. כן. לא, כבודו ראה משהו שזה... לא יודע. לכאורה, מצד הסברה לא נראה שיש בזה בעיה. טוב. הלאה, עכשיו ככה. קטן, אז אמרנו, נסכם את ההלכה. קטן, לא יטיל ציציות בבגד של גדול. אבל כמובן בתלית קטן שלו, זה הוא יכול להטיל ציציות בלכתחילה. אומר המשנה ברורה, גם אם הוא הטיל ציצית בבגד שלו, והוא נהיה בר מצווה, יכול להמשיך ללבוש את זה. אם ברור לו, הוא יודע בעצמו, שהוא היה קטן, הוא כיוון לשמה, זה יועיל לו גם אחרי שנעשה בר מצווה. למה? אומר, התלית הזאת כבר הוא עשה אותה, נכון? ובדיעבד אמרנו, תלית של קטן, כשרה, מה זה דיעבד? שכבר עשה, פה הוא כבר עשה את זה, לכן אני יכול להמשיך ללבוש אותו, גם אחרי בר מצווה. טוב, זהו. דרוזים רוצים תלית. אז לא, יש בזה, זו שאלה יפה. זה מה שקרה עכשיו במלחמה, שחילקו לחיילים ציציות, אז גם חיילות רצו ציצית, כן? וגם דרוזים רצו ציצית. הם אמרו, זה שכפת, זה שומר. אז הם רצו גם... אז התעוררה השאלה פה, מה עושים? אז ככה, בדרוזים יש בעיה,
יש שולחן ארוך בסימן כף סעיף ב', אומר מרן, נשים הם נכנסו לסדאיה, אם הגיעו דברים. שנייה, רגע, זה העבירות הקטנות שלהם. רגע, אומר מרן השולחן ארוך, אין מוכרים תלית מצויצת לעובד כוכבים, שמא יתלווה עם ישראל בדרך ויארגנו. נוכרי. אפילו למשכן ולהפקיד תלית מצויצת לעובד כוכבים אסור, אלא אם כן הוא לפי שעה דלקה למחש לרע. בסדר? אז מה כתוב פה? מה? אפילו למשכן ולהפקיד תלית מצויצת לעובד כוכבים אסור, לא רק למכור. למה? איך חטפו, אתה זוכר איך חטפו? מקדימה ברכב, וככה הם פיתו אותו לעלות לרכב. יפה? שנייה, אני לא יודע, זה כתוב מה שאתה אומר, החילוק הזה, אני לא יודע אם זה. לא חוששים שהם יעבדו את היו. מי חייבי? הם נהנה, מי שילנו, לא? אם זה לא פניק את זה, לא? לא, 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 לא. טוב, בוא נגיד ככה. בוא נגיד ככה. אתה אומר סברה, מצד הסברה אתה צודק, אבל לא יודע, לא... זה צריך שזה יהיה כתוב הפוסקים. מה שכן, יש פה חשש איבה. אם אתה לא תיתן להם את זה, אתה מעורר איבה. עכשיו, בחשש איבה מצינו... אוכל, זה גשם, מה זה? אתה פוגע בו. הם מאוד מאוד פגיעים. מה קרה, זה שכפץ, מה? ככה מספרים להם, מה אתה רוצה? לא משנה, אתה עושה פה אפליות. אתה עושה אפליות, עכשיו ככה. לכאורה, אני לא פוסק הלכה למעשה בזה, כי אני לא ראיתי בפוסקים. אני לא ראיתי בפוסקים משהו, אבל אני אומר סברה שצריך לעיין בה. יש אפילו איסור דאורייתא, אתה מתיר משום חשש איבה, נכון? חלל שבת, גוי שבשבת שוכב פצוע. אתה תחלל עליו שבת או לא? חלל עם שבת, אפילו באיסור דאורייתא. למה? משום חשש איבה. אם אני לא אטפל בו, אז גם הם במחלקות, הרופאים הערבים, לא יטפלו ביהודים. נכון? יפה. אז אני מחלל שבת, עובר על איסור דאורייתא, משום חשש איבה. אז פה שזה רק איסור דרבנן, משום חשש איבה, לא נתיר את זה? לכאורה, כן. אבל בוא, אני צריך להתיישב בסברה הזאת. אבל בוא נגיד ככה, נותנים להם? בסדר. אמרתי, לכאורה, משום חשש איבה, תן להם. טוב. זה לא יגן עליהם. בינינו, זה לא יגן עליהם. הציצית יגן עליהם? לא יגן עליהם. אני אסביר לך מה. אישה, בוא, החיילות קפצו, הן רוצות ציצית. בסדר? אישה יכולה ללבוש ציצית או לא? אז יש רמה לקמן. הרמה כותב לא לתת לנשים, למרות שהרמה סובר, שמצוות עשה, שהזמן גרמה, נשים יכולות לקיים מצווה ולברך, אבל הרמה כותב שבציצית לא לתת לנשים ללבוש. בסדר? הרמה כותב, ומכל מקום אם רוצים להוטפו ולברך עליו הרשות בידן, כמו שהיה מצוות הזמן גרמה, אך מחזה כיוערה. ולכן אין להם ללבוש ציצית, הועיל ואינו חובת גברה. בסדר? אז יש פה יוערה. יש פוסקים שאומרים שיש בזה גם בעיה שלא ילבש גבר סמלת אישה, אלא מה יש חולקים ואומרים? לא, זה לא בגד שהוא לשם מלבוש, זה בגד לשם מצווה, אז אין בזה בעיה של לא ילבש גבר סמלת אישה. בסדר? אבל מה, הלכה למעשה צריך להסביר להם שזה לא שכפץ וזה לא שומר עליהם. זה כמו שגבר ילבש חצאית. זה שומר עליו? זה אותו דבר בדיוק. הם לא, זה לא שווה כלום, זה בשבילם לא שמירה. היום דיבר חילוני, שרפו לו את הממד, הוא יצא מהחלון, הוא רואה שלוש מחבלים, אחד עם סכין, אחד עם נשק ועוד אחד עם לא יודע איזה כלי. הוא אמר שמע ישראל, הוא לא יודע מה הוא אמר, הוא יצא, הוציאו אותו, לקחו אותו לגבול, הגיע לגבול, בדק שנייה האחרונה הוא... הוא לא ידעתי איך יצאתי, אמרתי שמה ישראל. ברח. היום סיפר. הוא לא יודע חילוני, הוא לא יודע מה הוא אמר. והשמה ישראל הדרך. יש הרבה סיפורים כאלה. יש סיפור על ציצית. היה אחד מהחיילים שנלחמו, הוא נפצע. התגגל לצד הדרך, שכף שם הפצוע. הגיעו חיילים שלנו, הם חשבו שזה מחבל. הם באו לראות בו. בשנייה האחרונה, חייל אחר צועק, לא יש לו ציצית. וככה החיים שלו ניצלו. כן, ציצית זה דבר שהגנה, זה בדוק ומנושא. טוב, בקיצור ולעניין. אז צריך להסביר להם יפה שזה בשבילם זה לא הגנה, אבל אישה שרוצה ללבוש, יש לה על מה לסמוך. זה לא איסור על איבדקו לעלמה, יש מתירים. בסדר? אבל צריך למנוע אותם, לא לתת להם בלכתחילה, כמובן. בצפת היו אנשים אוכלים עם זה. מה זה? עם טלית? כן.
בסדר, אין בעיה, בסדר, זה שוב פעם, יש להם על מה לסמוך כי יש פוסקים שהתירו את זה, אבל בדורנו זה יותר חמור, ברגע שיש לך את הרפורמיות, זה בעיה, נכון, אז זה יותר גרוע, אה? בסדר, אתה לא יודע מה, אתה מכין, מחלק, מה? אמרתי לך, אל תתווכח איתו, בסדר, אם הוא לקח, לקח, לבריאות, אבל לכתחילה לא כדאי, טוב, לענייננו, עכשיו ככה, אנחנו אמרנו קטן, לגבי קטן לא יטיל לכתחילה ציציות בבגד של גדול, קטן לא יטיל שם ציציות, בסדר? עכשיו, בדיעבד אמרנו הטלית הזאת כשרה, עכשיו מה קורה? נער בר מצווה, אתמול עשה בר מצווה, עכשיו הוא רוצה להטיל ציציות בבגד, ההלכה היא, למרות שאני לא יודע אם הביא שתי שערות או לא, כשר להטיל ציציות בבגד בלכתחילה. למה? יש לנו חזקה דרבה בגמרא בנידה בדף ממוו, חזקה שכל שהגיע לכלל שנים הוא לא צריך בדיקה, לפי זה כותב הפרי מגדים שהילד הזה למרות שאין לו זקן, אז אני לא יודע אם הביא שתי שערות או לא, כשר בלכתחילה להטיל ציציות, כך גם פוסקים המשנה ברורה בנשחי ובהליכות עולם. אלא מה תגיד, זה חזקה בדאורייתא. אז יש מגן אברהם שאומר שכל החזקה דרבה נאמר רק על מצוות דרבנן, אבל מצוות דאורייתא אין חזקה דרבה, חזקה גמורה גם לדאורייתא. צריך פוסק את זה בכמה מקומות, וגם כאן אומר בציצית הילד הקטן מכוח חזקה דרבה כשר ולכתחילה להטיל בו ציציות, אין שום בעיה. בנוסף לכך יש גם ספק ספקה, שם קטן כשר להטיל ציציות, וכאן הגדול הזה שם הביא שתי שערות, יש עוד ספק, שם הביא שתי שערות ונפל, כך שגם אם בדקת ואין לו, יכול להיות שהיה לו ונפל, ולכן ההלכה היא כמו שאמרנו, קטן ברגע שהגיע לגיל 13 כשר להטיל ציציות בלכתחילה ללא שום פקפוק. אמרנו הטלה, ההכנסה של הציצית וחוליה ראשונה, כל זה דאורייתא. לא משנה. לקרוא לעשות סוכה. כן, בסדר, אבל התורה אמרה שעשיית הציצית, ודבר עם בני ישראל, זה דאורייתא. דאורייתא לשים תחותית? כן. בשביל להכשיר את זה ללבישה. אז הכשר מצווה. בסדר, על הכשר מצווה זה. לא, מה פתאום. לא. אני מסתכל על הלבישה שאחר מכן. שישה, שישה. זה, יפה, אני מסתכל מה... שעה מסרב אייפון, עדיף שישב פה או שישב בבית. טוב, עכשיו זה הלכות ציצית, זה לא הלכות אייפון. הלאה, הלאה, סעיף ב', כותב מרן, הטיל ישראל ציציות בבגד, בלא כוונה. אם אין ציציות אחרים להכשירו, יש לסמוך על הרמב״ם שמכשיר, אבל לא יברך עליו. כאן מרן מדבר בעניין של כוונה לשמה בהטלת הציצית. יש לנו מחלוקת גדולה בראשונים, האם בהטלת ציצית בבגד צריך לכוון לשמה או לא. יש לנו לגבי התביעה של החוטים, שם הליבה דקולה אלמה, בשעה לפני תביעת החוטים צריך לומר לשם מצווה ציצית. למה? התורה שם לא אומרת דילים תעשה לך, חזל דרשו לך לשם חובך, וכך מרן פוסק בסימן י' בסעיף א'. לגבי הטלת הציציות בבגד, או לגבי החוליה הראשונה, כאן יש לנו מחלוקת בראשונים. דעת הרמב״ם שלא צריך כוונה לשמה בהטלת ציציות. יש שאומרים בדעת הרמב״ם, אפילו אם הבן אדם הזה כיוון כוונה נגדית, הוא עשה את זה בשביל יופי של הבגד, אפילו אחרי הטלית הזאת קשירה. אבל דת ראשי והראש שגם הטלת הציצית והקשירות כולם צריך שיהיו לשמה, כמו שבתביעה אני דורש תעשה לך לשם חובך, כך גם הדין לגבי עשיית הציצית. להלכה כותב הבית יוסף שיש לחוש לדברי ראשי והראש, ואנחנו מצריכים בעשיית הציצית שיהיה כוונה לשמה רק בשעת הדחק, כשאין לי טלית אחרת ואין לי ציצית אחרת,
אז אני מכשיר, אני אומר, אתה יכול ללבוש ציצית שעשו את זה לא לשמה, אבל אל תברך. אומר מרן, ברגע שיש לי מחלוקת, האם ציצית שעשה אותה שלא לשמה כשרה או לא, אז לגבי הברכה, ספק ברכות להקל. אבל לגבי הלבישה, כיוון שאין לי תלית אחרת, הנה חנמה שיוכל ללבוש אותו. אז יוצא לנו למסקנה. יוצא לנו למסקנה, כשאני עכשיו בא להטיל ציצית, אומרים הפוסקים, ולכתחילה, מה הכוונה לשמה? צריך לומר בפה, לפני שאתה מכניס את הציציות לנקב, כל מה שאני אעשה מכאן ואילך, הכל לשם מצוות ציצית. כי כל מקום שאני צריך כוונה לשמה, לכתחילה צריך לומר את זה בפה. גם בתביעה, גם בשזירה וגם כאן. בהכנסה וגם בקשירה של החוט הראשון, אני צריך אמירה בפה בדווקא. ואז, ברגע שאמרת בפה, זה תלית שהיא קשרה למאדרין מן המאדרין. אלא מה? כשאתה נכנס למאפיית מצות, אתה שומע שם כל הזמן צעקות. לשם מצס מצווה, לשם מצס מצווה. עכשיו אתה קושר ציצית, זה לא מאפיית מצות. לא בכל כנף אתה צריך לצעוק לשם מצווה ציצית. שם הכל אישה. שם הכל תנועה שלהם הם צועקים לשם מצס מצווה, זה כבר בשביל התחביב. לא משנה, בציציות צריך לדעת. ההלכה היא, לא כל כנף צריך אמירה בפני עצמה, ולא כל קשירה צריך אמירה בפני עצמה. אתה מההתחלה אומר פעם אחת, כל מה שעשה בתלית זו, הכל לשם מצוות ציצית, גמרת את הסיפור. בסדר? או, לא, אתה יודע מה, אתה רוצה להגיד, יש לך עוד תלית. כל מה שעשה מכאן ואילך, הכל לשם מצוות ציצית, נגמר הסיפור. ואז כל ארבע כנפות, אתה לא צריך לחזור מחדש לשם מצוות ציצית. עכשיו, או, מה הבעיה פה עכשיו לכאורה? אם אני עושה פה עסקת חבילה שכל הארבע באמירה אחת, אז תגיד לי עכשיו, אז יש הפסק? מה הדין אם הפסיתי הפסק בין כנף לכנף? מותר לדבר בטלפון בין כנף לכנף? מותר לצאת לשירותים? אני רוצה לצאת לקניות. מותר או אסור? מותר לכתחילה לעשות הפסק? מותר לדבר בטלפון? מותר, תלך תעשה קניות, ייקח לך גם 3 שעות. אין שום דין של הפסק בעשיית ציצית בין כנף לכנף, הכל בסדר. בסדר? כל הטעם הוא, הביאור הלכה כותב, כשאני אומר כל מה שעשה מכאן ואילך לשם מצוות ציצית, למה זה תופס על כל הארבע? כי כל הארבע כנפות הרי מעקבות אחד את השני, אז ברגע שאני עושה אל אחד, זה על הכל כי זה הכל מצווה אחת. אז זה לא משנה אם עשיתי הפסק באמצע, זה הכל מצווה אחת ולכן זה הכל המשך אחד. ולכן, לפי ההלכה, אתה יכול לעשות הפסק, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אלא מה? יש היום מנהג שאנשים לא מדברים בשעה שהם קורחים את הציצית, הוא עושה לך, מה העניין בזה? יש תשובה בשו"ת מנחת יצחק של הרב וייס. הוא נשאל מה המקור להלכה הזאת, אמר להם הרב וייס, אין לזה שום מקור, ואולי נהגו כך משום מידת חסידות. מה מידת חסידות? שימו לב טוב. יש ברכי יוסף שהוא כותב, שמי שעשה י' כ' ו' כ' בקריחות, אסור להתיר את זה משום מחיקת שם שמיים. כך יש אומרים. להלכה, רבי יהודה אייש, בשו"ת בית יהודה, דוחה את זה, מה פתאום, זה רמז. לא כתוב פה י' כ' ו' כ', איזה מחיקת השם יש פה? ולכן כל האחרונים פסקו, מותר להתיר את הקשירות של הציצית, אין פה מחיקת השם. טוב, אם נאמר, לדעת המחמירים, אסור לי להתיר ציצית, כי זה מחיקת השם, נכון? לפי זה יוצא, שבשעה שאני קורך י' כ' ו' כ', זה כאילו אתה כותב שם שמיים. מי שכותב שם שמיים, בהלכות ספר תורה כתוב, אסור לדבר באמצע. אומר, זה הטעם של אלה שמחמירים לא לדבר באמצע, הם חוששים לשיטה הזאת, ולכן הם לא מדברים. גם אלה שקושרים 7, 8, 11, 13, זה שם שמיים, אמרנו, זה כמניין השם אחד. יפה? אז אלה שלא מדברים, חוששים לשיטה הזאת. אבל זו שיטה שלא נפסקה להלכה. ולכן, למעשה, מותר לדבר באמצע. מי שרוצה לא לדבר, אני בעד. אדרבה, תעשה כל החיים, תעני דיבור, תבוא עליך ברכה, מצוין. אבל להגיד שזה מוריד מההידור של הטלית, אין בדבר הזה שום בעיה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, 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 אמן וא
צריך הקדש ברוך הוא לזכות את ישראל לפי חריבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ אמן.